אמא יקרה ואהובה, קשה להאמין, אבל את כבר בת 80, וגם אני כבר ילד די גדול. טוב לי. את כזאת אמא נהדרת, אוהבת, דואגת, מסייעת, תומכת. תמיד היית שם בשבילי, תמיד. המון מזל טוב אמא, אני מאחל לך עוד הרבה שנים טובות, של זוגיות עם אבא, של בילוי במשפחה שלך, שלנו, משפחה שכל כך יקרה לך. טוב לי. של טייצ'י, של צרפתית, של תיאטרון, של אומנות. אוהב אותך המון. קרינלה, אחותי הקטנה, תקליינה, במה לברך אותך והתברכת כבר בזכות עצמך. בעל שחקן שנעזר בך מדי פעם בשיוון טקסטים ואוהב אותך בכל נימי נפשו. נתתם בית חם לשני בניכם, אתם שותפים מלאים עד כמה שניתן בגידול הנכדים. יאיר ואבשלום שכאן ומיה הרחוקה, כל אחד עם המיוחדות שבו, מוכשר ומקסים בדרכו. עד שבילדותך היית חלשלושה, התבגרת והתגברת, עזרת עוז לעמוד מול אבינו התקיף והשתלטן ולעמוד על שלך, אפילו לנהוג במינימיינור ללא רשותו. בכל השנים, בצד עזרה בכלכלת המשפחה, לא איבדת את אהבת החיים ואת הסקרנות. מוזיאונים, תיאטרון, מוזיקה ומחול, יש גם פנאי למעורבות חברתית. את גם נושאת על הכתפיים הצרות שלך את צרות כל העולם, כמאמר סבתא ולדשמרץ. את גם אתה אוזן קשבת לאחותך הקשישה. המשיכי כך, אל תשתני. אולי הקצב יועד קצת, אבל הכיוון הוא נכון. מעריצה ואוהבת אותך תמיד, נורית. קרינה יקרה, קשה להאמין שאת נושקת ל-80. אני ממשיך לראות בך את אותו תום ואותה מתיקות שמצאתי בך בנעורינו הרחוקים כבר כל כך. ובתוך האופל שאופף אותנו, אני מאחל לך בריאות טובה, שמחת חיים, עד 120 נשיקות. קרן יקרה, אני מאוד אוהבת אותך ומאוד מעריכה אותך. יש לי זיכרונות ילדות מאוד משמעותיים איתך. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים של בריאות טובה לך ולחיסקי, והנאה מהמשפחה המקסימה שלכם. קרין יקרה, אני זוכרת אותך בת 20 יפהפייה, ועכשיו את בת 80, עדיין יפהפייה. ממש כך. עם חיוך שווה ולב כל כך חם. את עשית חיל כעורכת מעורכת באוניברסיטה הפתוחה, ועכשיו את עורכת לכל דכפין. את אימא נהדרת לבנים וחמות נפלאה לקלות. סבתא נפלאה, אישה למופת, אוהבת ומסורה. מה שנכון נכון. את כלילת החן, החוכמה והיופי. הרבה שנים טובות ומאושרות עם כל יקירייך. אנחנו אוהבים אותך. ממש מעומק הלב. ביי. מדודתנו אהובה. רק אתמול, ישבנו עם כל המשפחה, עם דוד זיגיס ותודרות, ונורית וסבתא, ואמא ואבא ותמי ואפי התינוקת. ישבנו אצלכם על המרפסת בשיקון דן, אני לא זוכר אם הכלב גליל גם היה שם, וחגגנו את הבת מצווה שלך. עד שמשפחת זטוס התנצלו שהם הגיעו רק עם 6 מתוך 12 ילדים, כי האחרים לא יכלו להגיע. והנה צ'יק צ'ק, עבר הזמן, אנחנו פה ביחד. אני לא מאמין שאת בת 80, אבל זה בסדר, זה מגיע לכולנו, לפי המרץ והאנרגיה. וגם לקחת על עצמך להמשיך את נטילת סבל לעולם מסבתא, את עושה את זה בהצלחה גדולה, אבל גם נהנית. אז שרק יהיה טוב, מהרבה נחת, ותמשיכי ליהנות מכולם. היי סבתא, מזל טוב. אני רוצה להגיד לך כמה דברים שאני ממש מתגעגעת. אני מתגעגעת שאת מקריאה לי סיפורים ושאת משחקת איתי, ולחבק אותך ופשוט להיות איתך. מזל טוב. קרין אהובה שלנו,
מזל טוב ליום הולדת 80. הצלחנו עוד למצוא חלמונית אחת לזכר יום הולדת 79 שלך שחגגנו כאן ביחד. שיהיו הרבה ימים טובים ושקטים ויפים. אוהבים אותך. מזל טוב. מזל טוב! אני מקווה שיהיה לך יום הולדת 180 נהדרת, למרות שקצת קשה לחגוג בזמן הזה. אני מקווה שתמצאי את הדרך, ואנחנו מאוד אוהבים אותך. אוהבים אותך, נשיקות. ביי. היי קרין, רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדתך העגול, לא נפרט, אז הרבה ברכות לחיים בריאים ושמחים עבורך, וגם למדינה יותר שוויונית ושקטה, שאני יודעת שזה מה שאת הכי רוצה. אז אני שולחת חיבוק, הרבה ברכות ומזל טוב. קרינלה, מזל טוב! את ממש גדולה עכשיו. כן, השגת די הרבה אנשים. זה בעיקר אומר שאנחנו מאוד גדולות, אז אנחנו רוצות להגיד לך המון מזל טוב ואהבה גדולה. שולחות חיבוקים ואיחולים ועוד המון שנים יפות וטובות עם המשפחה והחברים וכל הטוב שמקיף אותך. גם אנחנו שולחים את זה מאיתנו והמשפחות והקטנים שלנו עם המון אהבה. בואו, רגע. קרין אהובה, חיפשתי ציטוט ומצאתי ציטוט שישר חשבתי עלייך. ונדמה היה לי שהארץ שהלכתי עליה, והרחובות שעברתי בהם, וכל העולם כולו, אינם אלה פרוזדור לבית זה. אחרי שנים בלי להרגיש בית, את הפכת עבורי לבית, לאמא. אני מאחלת לך בריאות ונחת וימים שקטים. אני מאחלת לעצמי להצליח להיות קצת קרין. אני אוהבת אותך המון. נשיקות והמון מזל טוב. אם ביום א', אם ביום ד', אם ביום קיץ, אם ביום חורף, אם ביום גשם, אם ביום שמש, אם יום נפלא לי, אם יום עצוב לי, אם זה בלילה, אם זה בבוקר, אם זה בערב, אם בין ארבעים, כל השבוע לך, כל השבוע לך. אם את איתי פה ואם אינך, אם לא אמרת לי למה ואיך, אם לא אמרת אפילו מה שמך, אני אוהב אותך. קרין יקירתי, שיהיה לך יום הולדת שמח ועליז. אם את לא מזהה אותי, זאת גילה. אז רציתי להגיד לך שאת זוכרת באוניברסיטה לפני 55 שנה הכרנו, ומאז הצמחנו גם דור שני ודור שלישי. וזה נהדר. קרין יקירתי, שיהיה לך כיף, שיהיה לך יום הולדת שמח, ושתהיה שנה שקטה, טובה שקטה, וגם קצת משעממת לא יזיק. מזל טוב קרין, מה מאחלים לדודה בת 80 שנראית בת 16. אני מאחלת לך שתישארי תמימה, במובן הכי טוב של המילה. תישארי יפה וחכמה ואמיצה וטובה. ואני אנצל את ההזדמנות הזאת להגיד לך שאת מקור השראה בשבילי. אני מקווה שכל המשאלות שלך, שהן באמת הכי טובות, שהן יתקיימו ויתגשמו בשביל כולנו, וכמובן שבשבילך. שתהי שמחה, שתהי בריאה, שתהי חזקה ושתהי מאושרת. שיהיו עוד המון שנים טובות ויפות, עם רגעים של נחת. אוהבת אותך מאוד. מזל טוב. היי קרין, זאת ברכה שמצולמת מאמריקה, אבל היא תפגוש אותך בארץ ב-23 לינואר, יום הולדת משותף של שתינו, ואני מקווה שנחגוג ביחד. ועד אז מאחלת לך המון בריאות, שמחה, חיוניות, משפחתיות וכל הטוב שאפשר. 80 שנים זה הישג רציני,
את יכולה להסתכל אחורה על החיים של פרפאות ואנשים מעניינים ואנשים שאת אהבת ואולי לא כל כך אהבת ומקומות שביקרת וכל הדברים האלה. זה הרבה דברים במשך 80 שנה ונקווה שיהיו עוד שנים לעשות דברים דומים. נשיקות גדולות ונתראה בקרוב. צ'או. מזל טוב. מזל טוב. טייק 387. קארין יקרה, תמיד את זוכרת לברך אותנו באירועים שלנו, ואנחנו שמחים מאוד תמיד לקבל את הברכות ממך, ואנחנו רוצים פעם אחת לברך אותך בבריאות טובה, אריכות ימים, נחת מהמשפחה ומכולנו באהבה, ונעשה ברכה מזמרת הפעם. הביטי לשקיעה, עדיין לא עבר זמנה, הכוכבים זוכים חינם כל השנה, לאן הברווזים עפים שהאגם קפוא, כל יום קוראים ניסים, גם לנו עוד יקרו, זה הכל בשבילך קארין, באהבה מאיתנו. חברתי האהובה קארין, ברכות מכל הלב והנשמה ליום ההולדת. לפני 50 שנה בערך הכרנו בשיעור משעמם על שירת ימי הביניים. בזכות האור הקורן ממך לא יכולתי להתעלם אז מהיופי הפנימי והחיצוני של האישה הצעירה לידי. היינו אז אימהות צעירות לילדים בני 3, ועכשיו אנחנו סבתות. והאור הקורן ממך עדיין נשאר כפי שהיה. מאחלת לך שכל שתבקשי לו יהי. אריאלה. Hi, Karin, shalom. I wanted to get on here and say happy birthday. Me and Zelda are wishing you a happy 80th. That's an incredible journey that you've made. And I know a video is our only option for now. And it's been, some time since I've seen you all face to face, but I miss you all and love you all. And I really appreciate how you've kept up with me over the years and wanted to see how I was doing. And, that means a lot to me that you've wanted to check in and see how everything is going. So yeah, I just hope that you all have a great time together. I hope you have a great birthday. And I hope to see you soon. Yeah, so again, happy birthday from me and Zelda. היי קארין, מזל טוב, 2024, תראי למה הגענו. אנחנו עושים סרטון היום הולדת. אני רציתי להגיד לך שאני אוהבת אותך מאוד מאוד. מזל טוב קארין. מותק שלי קארין, כמה אני אוהב אותך מותק. כמה אני מתגעגע אלייך תמיד. אני לצידך ואני מתגעגע אלייך. הייתה לי זכות גדולה מאוד לחיות לצידך, מותק שלי. ואני מקווה שעוד הרבה שנים נהיה יחד. אני מאחל לך כל טוב והרבה אושר ושמחה וחיי תרבות שופעים, ושתמיד תהיה עליזה כמו שאת יודעת להיות. מתוקה שלי, אני כל כך אוהב אותך. כל כך. מה יש להגיד? מה יש לי עוד להגיד?
אני ואביב רצינו לאחל לך יום הולדת 80 שמח. טירוף 80. זה לא הגיוני, זה לא מסתדר לי איתך ועם היופי שלך ועם האנרגיה שלך ועם החוצפה שלך וזהו, את בן אדם באמת מיוחד ומדהים, ואני ברת מזל שאת חלק מהמשפחה שלי היום ושאת סבתא של ניאלה. ובתקופה הבלתי אפשרית הזאת, אנשים כמוך, את נותנת לי תקווה שיש בשביל מה ושיש אפשרות למשהו טוב יותר. וזהו, אני מחכה לחבק אותך ולאכול את האוכל הטעים שלך ולשוחח ולהתווכח איתך ולעשות המון כיף הקיץ. להביא. קרין יקרה, שולחת לך מזל טוב ויום הולדת שמח, ומאחלת לך שנה פי מיליון טובה מהחודשים האחרונים, ושתהי בריאה ושמחה ומאושרת ומאותגרת ומופתעת ומסופקת, ושתרגישי אהובה. בדיוק היום נתקלתי במשפט הזה של ליאונרד כהן, There's a crack in everything, that's how the light gets in. There is a crack in everything, that's how the light gets in. מילים חזקות לכל דבר משמח או עם תקווה. אז זהו, שולחת לך חיבוק חזק ואת כל האהבה שלי מלפני הרבה שנים. מזל טוב ויום הולדת שמח. שלום קרין, רציתי להגיד יום הולדת שמח, ואני יודע שגם מיכל רוצה להגיד משהו. קרינה לאהובה, מאירת עיניים ומאירת לב, הרבה ברכות ליום הזה, והרבה ברכות להמון הרפתקאות ודברים חדשים ומעניינים ויפים בכל יום. ואהבה רבה מכל המשפחה. אולי גם אני יכולתי להגיד משהו. קרין, לא להאמין, זה מה שקרה. 80 מלאו לנערה. למרבה שמחה, לפעמים הצער, היא עודנה חדק תאר, ובכל מאודה תומכת בכל המשפחה, וגם תטור כל חרך וסדק ומחפשת צדק. טורחת ובוחנת כל אריח, שמא יימצא מתחת משהו מסריח. ואם צריך לשבח, לגנות, היא ראשונה יוצאת להפגנות, ומפילה את כל כובד משקלה על הבאת שלום, למרות שברו של החלום. אז נאחל ונייחל, יש לקוות שתישארי כזאת. יום הולדת שמח סבתא, אני מאחל לך שיהיה עוד המון סיפורים ושיהיה עוד המון שנים מאושרות עם סבא. יום הולדת 80 שמח סבתא. מזל טוב סבתא קרין. קרין היקרה והאהובה שלנו, אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח. את אהובה בלב שלנו ובסטודיו, וזה נהדר שאת איתנו. אז happy birthday. כל מה שאסי אמר, ורק אני מוסיפה שאני התאהבתי בך ביום הראשון שאני הכרתי אותך, ואני ממשיכה להיות מאוהבת בך עד היום. המון המון מזל טוב משנינו והמון אהבה. There is a crack in everything, that's how the light gets in. יום הולדת שמח קרין, שיהיה לך עד 120, מאחלת לך הרבה בריאות ונחת, ושיהיה שלום ושיהיה רגוע. שמחה שהכרתי אותך, וכיף לעשות איתך טאי צ'י ביחד, ותמשיכי להיות כמו שאת, סקרנית ואוהבת אדם, אוהבת בעלי חיים ועוד המון דברים. אז מזל טוב, חיבוק גדול. אני ומוקה כאן רוצות לאחל לך יום הולדת שמח,
אנחנו אוהבות אותך. הנכדה הקטנה והנכדה קצת יותר גדולה. תעשי חיים, תהני ביום הולדת, ורק אהבה ונשיקות. חיבוק גדול. שלום בת דודתנו היקרה. אני מבינה שהיום את officially old. How nice. עכשיו את לא צריכה לשלם בשביל האוטובוסים, את לא צריכה לעמוד בתור במכולת או בסופר, ומה שעוד יותר חשוב, את לא צריכה לעמוד בתור אצל מזכירות בקופת חולים. כל כך הרבה דברים טובים אפשר להגיד. אנחנו פשוט רוצים להגיד לך יום הולדת שמח, שיהיה לך יום נפלא. יום הולדת שמח. נכון. ושיהיה לך שנה נפלא. אמן. ועשור עוד יותר נפלא. שיהיה לך נפלא, זה העיקר. נכון. רציתי להגיד לך הרבה דברים יפים, אבל אין לי זיכרון. טוב, זה אחת מהבעיות של הגיל. תדעי, עוד מעט, שתגיע לגיל שלי. בוא לציפור רוצה להגיד לך גם כן שלום בחג שמח, חג שמח, יום הולדת שמח. אבל אני שכחתי להפעיל איך קוראים לזה? לאוד ספיקר? רומקול. טוב, אז בכל זאת, שיהיה לך יום נפלא וחגיגה נפלאה, ואני מקווה לראות אותך בעתיד הקרוב. את יודעת איפה. טוב, אז ביי. ביי. See you. See you. ביי ביי. קרינה יקרה, המון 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 מזל טוב, הרבה חיבוקים ונשיקות מכאן מפארוס הירוקה והחופית. זהו, מזל טוב, חיבוק גדול. קרינה האהובה, התאהבתי בך בכיתה ג'. התחברנו, טיילנו, דיברנו על ספרים, על אהבה לאותו בן, וסיפרנו סודות שרק לחברה הכי טובה אפשר לספר. זוכרת? בכיתה ו' נמאס לבנות הכיתה שאנחנו מתבודדות ותמיד יחד, ועשו עלינו חרם. הבנות התחילו וסחבו אחריהם את הבנים. אפילו שרו עלינו שירים באנגלית, The Dogs Stay Alone. אנחנו לא התרשמנו. יש הבדל בין חרם על אחת לבין חרם על שתיים. היה לנו זו את זו. ובסוף נשברו הבנים והתחילו לדבר איתנו, ואחריהם גם הבנות. נשבענו כי נשאר חברות לעד. אנחנו חברות כבר 72 שנה. קרינה, את בת 80. בין ילידי 1944 יש צעירים ממך בכמה חודשים, אך את נראית הצעירה מכולם, ללא משקפי קריאה. מאחלת לך עוד הרבה שנים יפות ובריאות, עם ילדייך ונכדייך המוכשרים והיפים, ועם בעלך האהוב, שאת בבת עינו, והוא שלך. השבועה כי נשאר חברות לעד שרירה וקיימת. אוהבת אותך תמיד. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Karine, happy birthday to you. היי קרין, איך נאמר, בזכות עידו וחני זכינו בך. ובזכותך מיה זכתה בעברית שאין שנייה לה. הסבלנות שלך להקריא לה והדבקות שלך בשפה היא מעל כולנו. אז המון תודה על הכל, מתים עלייך ואוהבים אותך. ממש, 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 ממש. חיבוק גדול, נשיקות. ביי. ביי. קרין יקירתי, מזל טוב, יום הולדת שמח. אז אני בוחרת פה איזה פינה בבית אורן שהיא יפה לדעתי, אפשר לראות את הנוף. ואני כאן רק יכולה לאחל לכולנו שהפרחים ינצו ונדע ימים יפים וטובים מאלה שאנחנו חיים בהם. ולך נהדרת שתמשיכי להיות ילדה בת 80, סקרנית, קלצ'ר ולצ'ר, אישה למופת, אם נהדרת וחברה טובה מאוד. אז קרינוש, אני מאחלת לך כל טוב ומזל טוב. להתראות בקרוב. קרין, בת דודתנו היקרה, מברכים אותך אם מגיח לגבורות. אנחנו עדיין בסביבה, ומאחלים לך הרבה שנים טובות
עם חזקי, עם כל הילדים והנכדים, בסביבה התרבותית שאתם אוהבים, והרבה הנאה ובריאות משנינו. ועד 120, ושיהיה רק בכיף. ביי. קרין היקרה ואהובה, נפגשנו ב-1984 בבית הספר לאומנויות. עידו וגיל למדו באותה כיתה. איזה מזל. אני לומדת איזה לב ענק יש לך. נפש עדינה, רודפת צדק, כולך חמלה והזדהות עם כאבו של האחר. מי כמוני יודעת. לא אשכח את הטיול ב-1996 לסנטה קטרינה. מטפסים להר הגבוה, מקימים מאהל שלווה פסטורלית. עם שחר אני יוצאת ומוצאת אותך קוראת ספר. אחר כך מוצאת פינה לטייצ'י בחיק הטבע. קרין, אני מודה על הזכות הענקית להכיר אותך. דורון ואני מאחלים לך בהגיעך לגבורות עוד שנים רבות מאושרות עם חזקי והמשפחה, בריאות ונחת. כל שתבקשי לא יהי. לקרין הראשונה במזרח התיכון, הציפור של אבא, אמא שלי. מזל טוב בהגיעך לגיל המצוות. לפני כ-46 שנה חרבנתי לך את התוכניות, ובמקום לראות הודו ובילים קיבלת שמירת הריון. אני מקווה שבמרוצת השנים הצלחתי טיפה לפצות על האכזבה בזכות הכריזמה האינסופית וחוש ההומור החריף שהורשתם לי. אם הייתי מצליח לציין את כל מה שעשית בשבילי ואת כל החוויות שצברנו, אני צריך לקחת שבוע חופש מהעבודה. אז בקצרה ובמהירות. תודה על כל ביצי העין והאקטימל, ותודה שאף פעם לא הכנתי את הנקניקיות החריפות. תודה על כל הטיולים שלנו. תודה שלימדת את יואב ואותי להיות היקים הכי מגניבים בארץ. תודה על אין ספור הסיפורים שהקראתי על צפרדי וקרפד, ניסן ורחמים וכו'. תודה על מיליוני הסיפורים שהקראת אחר כך למיה. תודה שהסכמת לקחת אותי לאלפי גני חיות. תודה על קייטנת דן שחישלה אותי והכינה אותי לעולם האכזר. תודה על כל משחקי האישיות עם דמויות אקזוטיות כמו בתיה יעדית ומוכר הביצים. תודה על הסקרנות האינסופית שלך והתאווה לחיים שנתנו לי כל כך הרבה השראה. ובעיקר תודה על כל טריליון השעות שבהן התגלגלנו מצחוק. מאחל לך את כל האושר שבעולם. 80 זה 79 החדש. תהני כל זמן שזה חם.